חנוכה, מורה אבותינו, זה חג שקנה ממדים של נצח בעם ישראל. כל המועדים בטלים, חנוכה ופורים אינם בטלים. וחז"ל אמרו לנו שהמצווה של החג הזה מתחילה כשנהיה חושך. מצוותם יש תשקע חמה. נהיה חושך, אז מתחילה מצווה. תדליק נר ותתחיל לרקוד בחושך. זה השמחה של השם יתברך. זה החג הזה. והמזמור שמשקף את החג הזה, מזמור שהיא חנוכת הבית לדוד. אמרו ממך השם כדי לתני. אני מודה לך השם שעשית אותי דל ועני. למה ולא שמחת אויבי לי? כי הצלת נפשי ממוות, את עיני מדמעה, את רגלי מדחי. כמו שהגמרא אומרת, יחלץ עני בעוניו. הקדוש ברוך הוא לפעמים מחלץ את האדם ממיתה על ידי שעושה אותו עני. שעני חשוב כמת. אז אני מודה לך השם שגם עשת אותי עני. אומך השם כדי לתני. בערב לנבכי, בבוקר הנה, זה המזמור. ריבונו של עולם, אני יודע שבלי הבכי של הלילה, לא יהיה רינה של הבוקר. בלי השקיעה, לא תהיה זריחה. מי שרוצה זריחה, חייב לעבור את השקיעה. כמו שאומר רבנו הרמח"ל, שככה גזרה חוכמתו יתברך. שכל עילוי של טוב יבוא ויתגלגל דרך עצה נסתרת של הרע. כל דבר טוב שהשם רוצה להביא לך, חייב לפני כן לבוא ניסיון של חושך. איזה בלבול, איזה אכזבה. אם עמדת באכזבה, באמונה, לא השמת, לא נחרדת, נכנסת לבעלה, חרדת אדם ייתן מוקש. השארת שלב, ידעת, בלי זה לא יהיה זה. בלי החשיכה לא יהיה אורה. מתוך החשיכה בראתי לך אורה. אומר הזוהר הקדוש, לא יתנו אורה, אלא דנפיק מגו חשיכה. חנוכה זה שבתוך החושך עושים אור. מהחושך בא אור. אז שאדם יודע שמתוך החושך בא אור, מלא גם את החושך עובר באמונה. יש לו פיתורים מעבודה, יש לו איזשהו משפט, וזה רופא אומר לו, תשמע, בדיקה רפואית יצאה לו אותו, בא לו חושך. עובר אותו עם אמונה. מה זה אמונה? השקט ובטחה. שלוות הנפש יש לו. כמו שאומר המגיד מדובנה, בהשקט ובבטחה תהיה גבורתכם. בשובה ונחת תבשעון, בהשקט ובבטחה יהיה גבורתכם. נשאר שקט, נשאר שלב. זה מה שהשם מבקש ממך בניסיון באמונה. אתה לא נחרד, נכנס למתחים, נכנס לפחדים, לא נכנס לכעסים, נכנס לנקמויות. כל הקדוש ברוך הוא עשה והכל לטובתי. שלב, חכה לשם. חכה לקדוש ברוך הוא שיפתור את הבעיה. זה נקרא ביטחון בשם. זה נקרא שבטחת בשם בשעת חשיכה. שומע חובת לבבות ומהות הביטחון, שלוות ליבו ומנוחת נפשו של האדם מפני הדאגות ומפני הצרות. שלוות ליבו. אם הצלחת להישאר בשלווה, לא משנה המאזנים שלך, מגיע לך או לא מגיע לך, אני אוציא אותך מהצרות. כי הבוטח באדוני, חסד. חסד, מתנה לא מגיע לך, חסד. ואומר המלבים הקדוש, מעולם לא תבוא מפלה על לב שלב. אף פעם לא יקרה לך מפלה אם הלב שלך נשאר שלב. הבן שלך נפל מהכיסא, תינוק. לא נבעלת, לא יקרה לו כלום. מעולם לא תבוא תשועה, הלב דואג. יש לך דואג? מתוח, חרד, חרדת אדם ייתן מוקש. לא יבוא לך ישועה. לא משנה מי אתה, הצדיק הכי גדול בעולם. לא יבוא לך ישועה. לא יבוא לך ישועה.
איך המסביר המלבים, כתוב שאלישע היה עם נערו, ובת צבא ארם הקיף אותם, כך כתוב בספר מלכים. ונערו זה גחזי. אלא גילו, אדוננו, רבים אשר איתנו, רבים איתם אשר איתנו, בוא תראה מה קורה איזה. אמר לו, פקח השם את עיני הנער. השם, פתח לו את העיניים ויראה, כי רבים אשר איתנו מאשר. שראה כמה סוסי אש, מרכבות אש. אז אומר המלבים, למה היה צריך להראות לו? כי כל מה שהוא דואג, ישועה לא תבוא. אז הוא חייב להרגיע אותו, אל תדאג, תבוא ישועה. תראה מה יש לנו פה מסביב. אדם דואג, כל הדואג רחוק הוא מאוד מאוד מן התורה ומן המצוות. חומר חוד צדיקים. אסור ליפול בדאגה. אסור ליפול בחרדה, בפחד. את שלב. שלב. זה נקרא כי בו ישמח ליבנו, כי בשם קודשו. איך אני יודע שאתה בוטח בי? יש לך שמחת הלב. בבעיה יש לך שמחת הלב. אני יודע שאתה בוטח בי. בבוטח בי, בבוטח באדוני, חסד סובבנו. אפילו רשע, בבוטח בשם, חסד סובבנו. רבותיה. גם אם זה גורם נזק למישהו אחר? שתדעת שלא יגרום נזק. אבל אם זה לא באשמתך, לא באשמתך. רבותיה בשם. באו פיתרו אותך בכלל, מה אתה חודש הבא מפותר? אשתך בצער, מה? איך שלם משכנתה? שלב. ממשיך את החיים, חייך, אוכל, שאומר טוב, אלא בוא נצמצם את האוכל, שם דבר, הכל כרגיל. שלב. תזכרו את זה, רבותיי. זה חנוכה. חנוכה אני רוצה אותך בחושך, מדליק לי נר, מתחיל לרקוד, אומר השם. חושך, מצוותה משתשקע חמה. עכשיו המצווה, עכשיו זה אותך שמח. זה גם היה יוסף בפרשה שלנו. מילד בן 17, כמה שונאים אותו האחים שלו. והסנאו אותו, ולא יכלו דברו לשלום. שחבורה של אחים שונאים מישהו, יודעים למראה לו את החיים. שלום לא יכולים להגיד לו, בוקר טוב לא יכולים להגיד. ואחרי זה, החושך שלו מתעבה עוד יותר. בוחרים אותו בשביל נעליים. על מוכרם בכסף צדיק ואביון בשבעבור נעליים. הולכים קונים נעליים בכסף הזה. איזה השפלה זה. שאתה יודע, אחיך מחר אותך בשביל זוג נעליים. זוג נייק. בשביל נעליים מכרת אותי? היית מוכר אותי לקנות דירה, משהו, מכרת אותי בשביל נעליים. אחרי זה החושך לא מתעבה עוד יותר, קונה אותו פוטיפר למשקף זכור. כתב רשי. והקדוש ברוך הוא מציל אותו מהצרה הזאת. רק החושך מתעבה עוד יותר. כי גנוב גונבתי מארץ העברי ולא עשיתי מאומה, כי שמו אותי במורות. כלום לא עשיתי, שמו אותי בכלא, כלום. חושך עוד יותר רבי. אבל מה יוסף? והאיש מצליח. אומר רשי גבר כפוז. רשי אומר כפוז, מה זה כפוז? מצליח, משום צלחתי את הנער. זרי, צולע, קופץ, רוקט, כל הזמן שמח. בחושך שלו הוא שמח. מה הוא קיבל אחרי החושך הזה? 80 שנה של מלכות. אף מלך בעולם לא מלך כמו יוסף. מגיל 30 עד גיל 110. בלי אופוזיציה. בלעדיך לא ירים איש את ידו ואת רגלו בכל ארץ מצרים. אף אחד לא ירים את היד בלי רשות שלך. הוא אומר לו פרעה. איזה חושך בא לו? איך האור בא לו. גם בעיני מחיר בן מנשה הולידו על ברכי יוסף, נכדים. זרעו של יוסף אין עין הרע שולטת בהם. איזה ברכה קיבל. למה עברת את החושך באמונה, עכשיו תראה מה תקבל בן. איזה אור יבוא לך. הקדוש ברוך הוא אומר, אמר רבי בזנה, בראתי לך גלגל עינו של אדם, יש בו חשוכה ויש בו לבן, יש בו לבן ושחור בעין שלך. אין אדם רואה מתוך הלבן, מתוך השחור. מאיפה אתה רואה מהאישון, מהחושך? למה? למדך מתוך השכה בראתי לך אורה. תעברי את החושך, תראי איזה אור תקבל. שחד אומר לי, הרב בעלי לא אוהב אותי, לא סופר אותי, לא מתייעץ איתי. חיים טכניים אנחנו חיים.
בישלת, גיאץ, חיבסת, שום רגש אין לו אליי, שום אהבה אין לו אליי. אולי אני אתגרש הרב, אולי אני אלך, אפתח תיק. תעברי את החושך, יבוא אור. האור יגיע. ככה גזרה חוכמתו יתברך, שכל עילוי של טוב יבוא דרך עצה נסתרת של הרע. תעברי את הרע, תראי איזה חושך יהיה, איזה אור יהיה. יבוא לך איזה ילד אחד, מה זה ישמח אותה, יבוא לך חתנים, קלות. וגם הוא ישתנה יכול להיות. פתאום אחר מחותה, אם יהיה לו איזה מעקפים, איזה צינם. תומי אדם טוב. כן. תחיל להבין, הלב שלי אטום. איך השם מראה לאדם שהלב שלו אטום? קח אותו לרופא לב. אז הרופא לב, תשמע, יש בעיה, יש בעיה עם הלב. בעיה עם הלב. אז הוא מתחיל להבין, אין לי לב, אני מה זה. הוא אישה בבית, לא מתייחס אליה, לא מכבד אותנו. איזה לב יש לי? איזה לב? אז יש סתימות בלב, אומרים לו. מכתים תורים, צריך... מסתימים. לכן, אדם צריך לדעת, האור יבוא לי מהחושך. יום אחד באה לי בחורה אחת, אמרה לי, הייתה סטודנטית, החבר שלך נסתה להיריון. הוא ברח לה. אומרת לי, הרב, בקושי אני צריך לפרנס את ההורים שלי, הורים זקנים יש לי. ניצולי שואה, אני מפרנסת אותה. אני סטודנטית, הולך עובד בלילות כדי לפרנס אותה. זה ברח לי, אם אני אביא את הילד הזה לעולם, איך אני אפרנס אותו? אני רוצה ללכת להפיל אותו. אין, לא אסתדר, אני לא אעמוד בזה. אתה רוצה ללכת להיות רוצחת ילדים, זה מה שאתה רוצה להיות, זה מה שאתה אומרת. עם סיבה מוצדקת. רוצה ללכת לרצוח ילד, זה מה שאתה אומרת. אומרת, כן, מה אני אעשה? תעברי את החושך הזה. תלדי את הילד הזה. יהיה לך קשה, לא אף אחד לא משהו לא יהיה לך קל. אבל אחרי החושך הזה יבוא לך כזה אור, השם יביא לך כזה בעל, כזה הבן זוג יביא לך, כוח תודי לקדוש ברוך הוא. תעברי את החושך, זרח בחושך, אור לי שרים, כי ישב בחושך, השם אור לי. מהחושך השם יאיר לך. תעברי עם אמונה אבל, אמונתך בלילות, אני רוצה אמונה בלילות, אומר השם. טוב להודות להשם, תשירו. טוב להודות להשם, ולזמר לשם עליון. טוב להודות, טוב להודות להשם, טוב להודות להשם, ולזמר לשמחה עליון, טוב להודות להשם, ולהגיד בבוקר חזקה ולהגיד בבוקר ואמונתך בלילות, ואמונתך בלילות, להודות. השם רוצה אמונה בלילות, ומה זה לילות? בלילה שירו עימי. עוד חשר לי, שמח, אני מקבל את הבעיה בשמחה. אתה מאמין שמהבעיה זה יבוא לך אורה, לטובתך נעשתה הבעיה הזאת. זה כל המהות של החנוכה, זה דור לכם. הפכת מספדי למחולי. בערב ונבכי לבוקר הנה. בלי השקיעה לא תהיה זריחה. בלי החושך לא יהיה אור. בערב ובוקר. ויוסף, הרב שך עליו השלום, פעם בא אליו יהודי אחד. צריך לבכות לו, נפלתי מהנכסים, הייתי עשיר, נפלתי לבירה עמיקתה.
באתי את כל הממון. לא רק שבאתי את הממון, הבריאות שלי קרסה. פעתי באיזה חולי. אשתי עזבה לי את הבית, בכה לי. לא נשארה איתי. השם לקח אותי מפסגת העולם, הוא הייתי התחתית של העולם. התחיל לבכות לרב שך. אמר לו הרב שך, אנחנו דומים לתינוק הזה שנמצא בעריסה. ושומע מוזיקה. ופתאום אמא שלו לוקחת אותו, ופשיטה אותו, ורוחצת אותו במים, משפשפת אותו, הוא מתחיל לבכות. הוא אומר לעצמו, מה אמא הרעה הזאת רוצה ממני? מה הרעה שישבתי בתוך העריסה, שאני בשקט? מה היא באה מציקה לי? מה היא רוצה ממני? והוא לא מבין התינוק הזה שאמא שלך מנקה אותך עכשיו. שיהיה לך ריח טוב, יבואו אנשים שנשקו אותך, כיף לנשק אותך. אומר ככה, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אותו ילד קטן שבעריסה. ברוך הוא לוקח אותנו מעריסה, יושבים בנחת, בשלווה, רוחץ אותנו, משפשף אותנו, מנקה אותנו. אומר, מה, למה, מה עשיתי רע, מה? אומר לי, תבחר בחריתך, כי אני ידעתי את המחשבות אשר אני חושב עליכם, מחשבות של שלום ולא לרע. אני לא עושה לך רע, אני עושה לך רק טוב, אומר השם. אני תמיד אעשה לך רק טוב. ואז אמר לו רב שך, אני הייתי הבחור הכי טוב בסלוצק, בליטה, בישיבה. ובחור שהוא היה הכי טוב, היה מקבל סידור מלא. מקבל דירה, מקבל ספרים, מקבל ריהוט. לפני מלחמת העולם השנייה. הוא בא אליי ראש הישיבה, רבי יוסי זלמן מלצר, אמר לי, רב אליעזר, יש לי קלה בשבילך מצוינת. הייתי בטוח איזה בת עשירים. אמר לי, בת אחותי יתומה, אין לה אבא ואמא, והיא גרה אצלי. אתה מתחתן איתה. ואיפה נגור? אצלי בסלון בבית, נעשה וילון. גם החתן שלי גר שם, חצי לך, חצי לו. ואיפה החתונה תהיה? על הגג של הבית, ערב כיפור נעשה את החתונה. הוא אומר, חזרתי לישיבה אחרי החתונה. לא מסרבים לראש הישיבה. אחרי החתונה חזרתי לישיבה, כולם לגלגו עליי, תראה מה קיבלת. מה קיבלת, כלום לא קיבלנו, מה קיבלנו, איזה דירות, איזה רכוש, איזה נכסים. אומר, אגיד לכם את האמת, לא יכלתי להגיד שהם לא צודקים. עברו כמה חודשים, היטלר פרש לפולניה, סטלין פרש לאוקראינה. הוא אומר, נהיה קטסטרופה בכל מזרח אירופה. הגבולות נסגרו, ואומר, אני, לא היה לי מה להפסיד, תפסתי את אשתי, ברחתי ישר לשוויץ. כל החברים שלי בישיבה אמרו, רגע, יש לנו דירות, נכסים פה, אולי מחר היטלר ייפול. אולי היטלר ייפול מחר. השתהו, עברו שלושה ימים, הגבולות נסגרו. אף אחד לא אומר, אף אחד מהישיבה שלי בסלוצק לא שרד את השואה, כולם מתו. 250 בחורים, כולם מתו. היחידי שהצליח לנצל זה אני. בזכות מה? בזכות שלא קיבלתי דירה. אם הייתי מקבל דירה, גם אני הייתי משתהה. הייתי אומר, רגע, למה אני אברח? אולי מחר יתלר ייפול. למה אני אשאיר את הנכסים פה ואברח? בזכות שלא קיבלתי דירה, ניצלתי. כי השם בחושך, השם אור לי. אומר, אנחנו לא תמיד רואים איך המעגל נסגר. אנחנו צריכים להאמין, ריבונו של עולם, אם אתה עשית לי משהו, זה רק לטובתי. ועל זה אומר רבי לוי יצחק ברדיצ'ב. אומר רבי לוי יצחק ברדיצ'ב, שהאדם מאמין, כן? וצריך האדם להתנהג בכל דבר שמביא עליו השם יתברך לקבלו בנחת ובשמחה. בנחת, שלווה ונחת עם השעון. שמחה. מה שהביא עליך השם? מה שהביא עליך? שאמרו רבותינו, ואהבת את השם אלוהיך בכל מאודיך, בכל מידה ומידה שהוא מודד לך. ומודה לו מאוד מאוד. תודה לך השם. תודה לך ריבונו של עולם שהילד עושה לי צרות. תודה לך ריבונו של עולם שאשתי לא הולכת איתי בראש שלי. תודה לך ריבונו של עולם שבעבודה לא מעריכים אותי. תודה לך ריבונו של עולם, שיש שכן שלא נחמד איתי.
ומודה לו מאוד מאוד. ויאמר כל מה דוד רחמנא לטב אבי. ויאמין שיש בזה טובה גדולה, כי מאיתו לא תצא רעות חס ושלום. אמין, יש בזה טובה גדולה. כן, החומש גם זו. שברוב הבטחתו ואמונתו בשם יתברך, אמר על הכל גם זו לטוב. הוא הולך נחום שגם זו עם מזוודה, מלאה עפר למלך. גנבו לו את היהלומים, שמו לו עפר. אומר, אם השם שם פה עפר, זה לטובתי. השם אומר, לא, אין בעיה. בא המלך, מזרקו אותו לכלא, עוד שלושה ימים, אני תולה אותו. הוא אומר, רגע, אמרתי זה לטובה, למה אני עלירה? אף על פי כן זה לטובה. עכשיו זה גם לטובה. אחרי שהוא היה בכלא, הוא עומד למות, גם לטובה. מי אמר שלחיות פה יותר טוב משם? אחרי שהשם רואה, הוא לא נשבר, ניצחת אותי. אתה אומר על הרעה שטובה? ניצחת אותי. בא אליהו הנביא למלך, אמר לו, אדוני המלך, זה נשק לא קונבנציונלי, זה לא ביולוגי. זורקים את העפר הזה, זה נהיה חיידקים, זה הורג את כל האויבים. לא, בוא נראה. לא, תעשה. איפה יש לך כפר מרד בכלל? זרוק עליהם. כמו אסד בסוריה, זרוק עליהם. תראה. זרק עליהם, הכול מתים. מה, איזה עפר נתן לי זה? מילא לו את המזוודה מלאה, אבנים טובות ומרגליות, שלח אותו הביתה. למה גמרא סיפר לנו את הסיפור הזה? אומר רבי לוי יצחק ברדיצ'וק, אם אתה לא תישבר, בכל המאורעות תגיד זה לטובתי. אפילו שאתה רואה, לא הולך נהיה טוב, הולך נהיה יותר גרוע. נגיד, בא רופא, אמר לך איזה ממצא, תשמע, זה לטובה, נשארת שלב. עוד בדיקות, יותר מעמיקות, גם ממצא גרוע. אתה אומר, הנה, אמרתי לטובה, לא נפתר הבעיה. לא, תמשיך. בך בטחו אבותינו, בטחו ולא בושו, בטחו ותפלטם. אומר רבי חיים ויטל, השם מנסה אותך. הוא יודע שאתה יודע את המהלך. אז הוא אומר, גם אחרי שבטחת בשם והיית בנחת, לא יבוא ישוע. בפעימה השנייה יבוא ישוע. בא לך עוד קושי, ואתה אומר, לא, זה גם לטובה. עכשיו אני אביא לך את הישוע. אז אומר רבי לוי יצחק ברדיצ'ו, כן, ובזה הוא ממתיק את הדינים מעלה והופך אותם לרחמים ועושה מהרע טוב. כשאתה אומר זה לטובתי, אתה הופך את הרע לטוב. למה? מעשה טוב מסביר, אתה לא יכול יותר צדיק מהשם. השם הביא לך רע. נגיד, הביא לך פיתורים. הביא לך איזה משפט, מישהו תובע אותך. הייתי בארצות הברית, בא אליי יהודי, אומר לי, הרב, תובעת אותי גויה אחת על 22 מיליון דולר. היא נסעה על אופנוע, אני נכנסתי בה, אומר. פגעתי בה. היא תובעת אותי 22 מיליון דולר. תביעה נוראית, שם זה בית משפט של גויים, אתה לא יודע מה יהיה. כנראה שיש לו נכסים ב-22 מיליון דולר, אם היא תובעת על 22 מיליון דולר. בא לך תביעה. ואתה אומר, זה לטובתי, אתה נשאר שלב. נרדם טוב בלילה. לא עם מהגשמות, לא בכללות, לא... זה לטובתי. אומר רבי השם, תובעתי לך דבר רע, אתה אומר לטובתי? אתה לא יכול יותר צדיק מהשם. אני מביא לך רע, אתה אומר זה לטובתי, אז גם כשאתה הבאת לי רע, אני חייב להגיד, זה לטובתי. אומר רבי השם טוב, אתה לא יכול יותר צדיק מהשם שבא לך רב, אתה אומר זה טוב. אז גם אתה רע שאתה הבאת לי, אומר השם, תעבונות אתה עשיתי, מה אני חייב להגיד? זה טוב. כי אתה לא יכול יותר צדיק מני, אומר השם. אז אני גם מה שאתה הבאת לי, אני אומר זה טוב, זה טוב מה שעשית. אז אתה ממתיק את כל הדינים. אתה הופך את כולם לחסדים. אומר רבי לוי יצחק ברדיצ'ו, וזהו פירוש הפסוק. המוציא לך מים מצור החלמיש. אחר נקרא בעליל, הופכי הצור הגמיים, חלמיש. צור, הופכי הצור, מה זה צור? סלע קשה. אני אפוך את זה למים. מה זה מים חסדים? אומר רבי לוי יצחק ברדיצ'ו, צור לשון תוקף ועוז. וזה המוציא לך מים, כלומר חסדים מצור החלמיש, מתוקף המשפט שבא עליך, הוא יהפך לך לטובה, על ידי מחשבתך התאורה, שאתה מאמין בו שהכל הוא עושה לטובה,
ובזה אתה מורה אהבה עזה ועצומה בו יתברך. וזה הביטחון והאמונה. זה טובתי. לא יוצא מהשלווה שלך. טובתי. אומר לך רבי לוי יצחק ברדיצ'ו, השם מבטיח לך. אני אהפוך לך את זה לטוב. המוציא לך מים מצור החלמיש. כל מה שיהודי צריך כשבא עליו חושך, רק להדליק את הנר ולרקוד ולשיר לשם. זה החנוכה. כן, בדרך כלל אדם שהוא לא טוב לבריאות, אז גם כשיבוא לו להתקף למעקפים, אז הוא ייכנס לחרדות, לפחדים, אז ישועל אותי לו, אבל היא לחינמי. גם אם בעל עבדין, והוא נשאר שמח ושלם, יתפטר מהדין. הכוח של האמונה והביטחון זה זכות וטו. זה כמו שיש ממשלה, ויש ראש ממשלה שלו זכות וטו. יש נשיא ארצות הברית, יש לו סנאט. יש לו זכות וטו. מה זכות וטו? אני אבטל את ההחלטה שלכם. הביטחון זה זכות וטו על כל התורה והמצוות. כשאדם מראה ביטחון בשם, אתה מבטל את הכל. זה נקרא כביש עוקף. כי הביטחון זה המעלה הכי גבוהה שיש בעבודת השם. בעבור עבודת שבטחו בך, ותלמדי עם חוקך. לכן אפילו רשע ובוטח בשם, חסר. רבים החובים לרשע והבוטח בשם. אבל מה זה הביטחון? רוחת ליבו, שלוות נפשו. נינוח, שלם. שמחה, כי בו ישמע ליבנו, כי בשם קודשו בטענו. זה וטו על כל התורה והמצוות. וטו. מבטיח לך רבי לוי יצחק ברדיצ'ו. אם אתה תגיד זה לטובתי ותישאר שלב ושמח, אני אהפוך לך את הצור למים. אני אהפוך לך את הקושי לחסדים. זה חסד, זה מעז יצא מתוק. ואומר רבי יעקב מפולנה, ביקש יעקב לשב בשלווה. קפץ עליו רוגזו של יוסף, יעקב היה צריך להיות בשלווה בעולם הזה. אני יודע שהוא נפל ביוסף. נכנס לעצבות. במרירות, אומר הבעל שם טוב, בידו רבי יעקב מפולנה, אז הוא לא זכה לשלווה. אחרי קפץ עליו רוגזו, לא קפץ עליו בעיה של יוסף. מה זה רוגזו? נכנס לרוגז. 22 שנה השם לא רוצה לדבר איתו. הסתלקה ממנו שכינה. למה אתה עצוב? למה לא קיבלת את זה? כמו יוסף, איך יוסף קיבל את זה? בשמחה. איך יוסף אומר להם? אל תעצבו! מה אתם עצובים? כי למחיית שלך אני אלוהים, זה הכל לטובתי היה, מה אתם לא רואים? אין בעיה לבכות, עין במר בוכה, לב שמח. דוד המלך הוריד אגמים של דמעות, אבל הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אם ראית דרך עוצב לי, הונחני בדרך. אם פעם אחת הייתי עצוב, תהרוג אותי היום. אבל גם כן כשהוא היה בבית האסורים כתוב, וירא אדוניו כי השם עמו, וירא אדוניו כי השם עמו. עם מי השם נמצא? אין השכינה שורה אלא מתוך שמחה. אם אתה לא שמח, השכינה לא איתך. אומר רבי יעקב מפולה, אני אקרא לכם את לשונו, קפץ עליו רוגזו של יוסף, כי גם בעולם הזה, שכר מצוות הוא בעולם הזה, הוא בעולם הבא, וראוי להישב בשלווה בעולם הזה. רק שקפץ עליו רוגזו של יוסף, כאילו היה מקבל את המאורע של יוסף לטובה, כמו שקיבל יוסף עצמו עניין זה לטובה, וכשאמר להם אל תעצבו, אז היה מקוים בו למען יטב לך בעולם הזה כמו יוסף. הקפץ על הרוגזו של יוסף שהיה ברוגז וצער. לכן אמר לו השם למען יטב לך לעולם שכולו ארוך, בעולם הבא אתה תקבל את זה, לא בעולם הזה. אתה שלווה. מתוקן לך לעתיד לבוא. אומר רבי יעקב מפולנה, יש סתירה בגמרא, פעם אחת הגמרא אומרת שאלישע בן אבויה ראה איזה ילד אחד, עולה לקחת גוזלות במצוות אביו, ובחזרתו נפל באמת. יש שתי מצוות בתורה שכתוב עליהן, למען יאריכון ימיך. איזה מצוות שילוח הכהן? כיבוד אב ואם. וראה אלישע בן אבויה, תנא אחד שנהיה חילוני. עפר הלך למרץ. תנא אחד היה לנו, אלישע בן אבויה.
רבו של רבי מאיר. מה קרה לו, הגמרא אומרת בחולין? הוא ראה ילד אחד שאבא שלו אמר לו, עלי לבירה, עלי לגג, תביא גוזלות, נעשה שילוח הקן. את כיבוד אביהם ושילוח הקן. בחזרתו, אחרי שעשה שילוח הקן, נפל ומת, נפל מהסולן ומת, נשבר לו המפרקת ומת. אז אמר אלישע בן אבויה, איכן אריכות ימיו של זה? שתי מצוות בתורה כתוב למען יכון ימיך, איך יכול להיות? עכשיו הוא קיים את שתי המצוות. אז אומרת הגמרא, אלמלא דרשי אלישע בן אבויה להיקרא כבר ברתה, אם הוא היה מחכה לנכד שלו, אלישע בן אבויה, שהיה דורש את הפסוק הזה. למען יכון ימיך, העולם שכולו ארוך, לעולם הבא זה. אז הוא לא היה חוטא. אז אומר רבי יעקב מפולן, מה פירוש? כתוב מצוות בפירוש, כל העושה מצווה אחת מטיבים לו, מעריכים את ימיו ונוכל את הארץ. אז איך אתה אומר לי לעולם הבא? תלוי, לעולם שכולו טוב. מי שרגיל להגיד על כל מה שקורה לו, הכל טוב, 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 הוא יקבל שלווה גם בעולם הזה, תאריכות ימים בעולם הזה. זה לעולם שכולו טוב. למען איכון ימיך לעולם שכולו טוב? מה זה עולם שכולו טוב? שאתה אומר הכל טוב, מה שהשם עושה לי זה טוב. אז אתה תקבל את השכר גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. על אדם שאומר, לא, לא טוב לי, לא טוב לי, רע לי, רע לי עם אשתי, רע לי עם הילדים, רע לי עם העבודה, רע לי בבית כנסת, רע לי בשכונה שאני גר, רע לי עם הפקקים. אתה לא אומר שזה טוב. אז אתה תקבל רק בעולם הבא. עליו נאמן, למה אני יכון ימיך? לעולם שכולו ארוך שם, בעולם הבא. אם יעקב אבינו היה מצליח לעמוד בניסיון הזה, והיה מקבל את זה בשלווה כמו יוסף, היה זוכה גם לשלווה פה. השם אומר, אני עסוק להמליך את בנו. והוא בא ואומר, למה רעותם לי להגיד לאיש, יש לכם אב או אח? אני עסוק להמליך את בנו. אני שובר את הראש, אומר השם, איך לסחסר שר האופים, שר המשקים. אני מערבב את כל הממשלה של מצרים, כדי לעלות את הבן שלו, עשתו מלך. והוא אומר, למה עשיתם לי רע? מישהו עשה לך רע? למה אתה אומר יעקב, נסתרה דרכי מהשם? אז אפילו לוויתן כמו יעקב אבינו, חקוק בכיסא הכבוד. מה יגידו דגי רקק? מה נגיד אנחנו? אבל זה המשוואה של החיים, ידעו לכם. מי שתהיה בעולם, תהיה משה רבנו, תהיה יעקב אבינו, תהיה עם סדר מדפים בסופר. אם אתה תגיד זה לטובתי, אני אפור לך את זה לטובה. אני אפור לך את זה לטובה. אבל גם 80 שנה של מלכות של יוסף זה להכין את מצרים ל-400 שנה של עבדות של עם ישראל, לא? אתה לא היית מוכן להיות 12 שנה בכלא ולקבל 80 שנה של מלכות? לא, אני אומר, אם הקדוש ברוך הוא הכין אותו להיות מלך שכר שהוא קיבל על דברים שהוא, על קדושה ששמר, על הכל, אבל גם זה כדי להכין את מצרים לעבדות. בסדר, הכל טוב ויפה, הכל חשבונות בתוך חשבונות, נורא עלילה, הכל הקדוש ברוך הוא חשבונות בתוך חשבונות. אבל בסופו של דבר, האור שבא לו, אחרי החושך שהוא עבר, אור שמפצע על החושך. 80 שנה, איש לא מרים את ידו, לא 8 שנים. פה ראש ממשלה 8 שנים אוכלים לו את הלב. 80 שנה, 80 שנה. אתה מלך, עושה מה שאתה רוצה, אף אחד לא מדבר איתך. עומד תורה, עובד את השם. עומד בשלווה, עומד רואה את הנינים, את הנכדים. והחנתו אותו, והישם ברון במצרים. מהחשיכה באה אורה, תדעו לכם. אז אומר רבי יעקב מפולנה, יעקב ביקש שלווה, אבל הוא נפל ברוגזו של יוסף. הוא היה צריך לקבל את השלווה. האדם צריך תמיד להגיד לשם, נדע הכל לטובתי. הבעל שם טוב אומר, יש גמרא שאומרת, הוקרו נשייכו כי איך תערו, תיקר את אשתך, תהיה עשיר. זה הפשטות של הגמרא. תיקר אותה, דבר אליה בלשון יקרה, כבוד, תקרא לה בשם שלה, מרים, השם חיבה, תיקר אותה. קונה לה משהו, קנה לה את הכי יקר. אל תקנה לה... יעלום עם זיוף, אלא יעלום הכי יקר. מה אומר? תיקר אותה, תהיה עשיר. הברכה נשורה בתוך ביתו של אדם, למה עבור אשתו? כמה תיקר את אשתך יותר, תתעשר יותר. אז אומר הבעל שם טוב, הוא מסביר את הגמרא אחרת. איך? אומר הבעל שם טוב, הוקרו נשייכו, אומר הבעל שם טוב ככה. מה זה הוקרו נשייכו? אומר,
פירוש, יהיה חביב וחשוב בעיניך הירידה מעבודת השם, כי איך התערערו, על ידי זה בגודל שבירת לב, באהבה עזה כי בורח מן השם. גם ימים שאתה בירידה, אין לך חשק, אתה בלי מצב רוח, תיעקר את הימים האלה. תגיד, לא, היום לא הלך לי, עזוב, יום נחס היום. תיעקר את היום הזה. ביום שלוח לך, יום שלך חושך, תיעקר אותו. כי בזכות היום הזה יבוא לך אורה אחר כך. אם אתה תקבל את זה גם באמונה, זה הרצון השם, שכך היום לא ילך לי. תיעקר את זה. זה העושר שלך. כך תערערו. זה חג החנוכה, תדעו לכם. הוא יוסף במצרים. הוא יוסף בבית האסורים. הוא יוסף בבית המלכות. אותו מצב רוח היה לי יוסף כשהוא נמצא בכלא. חזל אומרים, אותו מצב רוח היה לו כשהוא נמצא מלך. לא היה שום השתנות. מה, אדם לא יהיה יותר שמח שהוא מלך מאשר הוא נקה שירותים בבית סוהר? כל מה שהאסירים היו עושים הוא היה עושה. אותו מצב רוח, הוא רואה אנשים עצובים בכלא, הוא אומר, למה ביניכם עיים? מה אתם עצובים? מה זה למה? בית סוהר, בלי קצבת עונש פה. לא היה קצבת עונש, זה לא היה בתי משפט. שומעים אותך בית סוהר, אתה לא רואה את השמש עד סוף החיים שלך. בבור. עם מה הוא היה הולך? אומרת, הגמרא 12 שנה הם מחזיקים. היינו בקבר רגלו, ברזל בא נפשו. כלומר, הם מחזיקים ברגליים, זה לא שהוא היה. איך אומרים, כמו פה, הם עושים ספורט, יוצאים לפעילות. יש להם קנטינה. אין, טוב, אתם ברזלים ברגליים כל היום, בתוך בור. מצב רוח. והאיש מצליח, פעם אחת כתוב בתורה מצליח. מה זה הגדרה של מצליח? יש לו תואר אקדמאי. מה זה הגדרה של מצליח? הוא סוחר בבורסה? והאיש מצליח. מה זה מצליח? שמח. גבר כפוד, אומר המדרש. כפוד, הוא מרקד, מרקד. מה נשמע? מה שלומך? איך אתם? מה אתם עצובים? מה יש לכם? צפרו לי, צפרו. אדם נמצא עצוב, אין לו חשק לראות אף אחד. מה אכפת לי אתה עצוב? גם אני עצוב. אדם שמח, תספר לי, תספר הדג, אחי, בסדר, אח שלי, דבר, דבר, מה יש לך? זה ההצלחה של החיים. מה ההצלחה של החיים? נראה אותך בבעיה שמח. מאמין שזה לטובתי. השם עושה לי רק טוב, הוא לא יעשה לי רע. השם יעשה לי טוב. השם הוא אבא טוב. כל דוד רחמנה, טוב עבי. הוא לא יעשה לי רע. הוא מתחזק. קשה. הבעיה הכי קטנה לאדם אחר את המצב רוח שלו. תחזק, אני אשאר שלם, אשאר שמח. אני אבריח את היגון. אבריח את ההנחה. אמר לי יהודי מארצות הברית, אומר לי הרב, איזה מישהו היה חייב לנו פה 300 אלף דולר, גם יהודי. הוא אמר, לא רוצה להביא לכם את הכסף, תעשו מה שאתם רוצים. אמר, עכשיו השותף שלו, שגם היה צריך לקבל את הכסף הזה, נפטר מהעולם ונשארו יתומים. מטובה אמר לו, אל תיתן לי, תן ליתומים. תן את החצי שתי יתומים, אל תן. לא ליתומים, לא לך, לא נתן לך. הוא אומר, הרב, לקחנו זמן, אבל סלחנו לו. אומר, לא עבר איזה ככה תקופה, התקשרתי אליו, זאת שמה, דיברתי עם האלמנה, אנחנו מוחלים לך על הכסף, אתה לא רוצה לתת, אל תיתן, לא קרה כלום, אוהבים אותך, אתה יהודי, מוחלים לך בלב שלם. היה לנו קשה, אומר הרב. כי ממש גנב אותנו ב-300 אלף דולר. אבל אמרנו, זה רצון השם, לא לריב, לא להתקוטט, לא לסנוא. מחלנו. הוא אומר הרב, באין צדיק, לא עבר שבוע, מתקשר ליהודי פה יהודי מהארץ, שלפני 5 שנים השקעתי איתו פה 25 אלף דולר באיזה סטארט-אפ, באיזה משהו של הייטק. לפני 5 שנים שכחתי מה 25 אלף דולר האלה. מתקשר לו, אומר לי, תשמע, המיזם הצליח, מחרתי אותו, יש לך רווח 300 אלף דולר. לאן אני אעביר לך את הכסף? בשבוע לא עבר. ריבונו של עולם, מה שיועץ חייתי לי 300 אלף דולר, זה נתן לי 300 אלף דולר. זה יכול להגיד לי, לא הלך המיזם, הפסדת את הכסף, 25 אלף דולר בכפרות. מה זה השם יתברך. היהודי סיפר לי בארצות הברית עכשיו שהייתי. אני רב התחזקתי באמונה. ראיתי שהשם עושה רק לטובה. כאב לי על היתומים, מה, גנב את היתומים, גנב.
נהיה לי, אל תיתן את הכסף. יש פה יתומים, זקנים, אבא שניים נפטר. פתאום ביתומיות נפטר. נשאר להם ילדים קטנים. חיים פה בארץ במכבים. וזה, ביישוב, כמה מכבים. לא מכיר ביתומים, לא מכיר בכם, אין כסף. מחלנו לו. גם אני, גם האלמנה. מחו לך, מחו לך. לא עבר שבוע, קיבלנו את כל הכסף. בא השם משה. קרא מוציא לך מים מצור החלמיש. מסלעים הכי קשים אני אביא לך מים. אני אביא לך מים, רק תאמין בי. תאמין שאני עושה לך רק טוב, אני לא עושה לך רע. תאמין זה טובתך. כמה זה קשה. אבל מתן שכרו בצידו. נתן שכרו בצידו. מבטיח לך רבי לוי יצחק ברדיצ'ו. אם אתה תשאר בנחת ושמחה, נפתוח את כל הבעיה. כל הבעיה, בנחת. משיך את החיים כרגיל, אוכל, שותה, חי, לומד, לא מאשים אף אחד, לא שונא אף אחד, לא. לא מפעיל לחץ. אחד אומר לי, הגישו לי פיתורים, עבד, שמעתי בכלך רב, הייתי, פיתרו אותי בסוף, הנה מה, לא עזרה האמונה. חכה, עכשיו, איזה ביזנס השם יביא לך, איזה עסק יביא לך השם. אתה תצחק על עבודה שעבדת, איך עבדתי בשביל כסף, סכום כזה. איזה ביזנס יביא לך השם. חכה, סבלנות. בך בתחו אבותינו, בתחו ולא בושו, בתחו ותפלטמו. שלב ב', חכה, תאמין בו. השם יבטיח. אני מי שבוטח בי, לא יבושו כל החוסים בך, אני לא אבייש אותך. תפתח בי, אני אעזור לך. בטח אל השם בכל לבך. טוב לפתוח בהשם, מפתוח מחר נגיד. טוב לפתוח בהשם. לא אל תפתח, תפתח בי. אין נפתח בך, מה אני צריך לעשות לפתוח בך השם? צייר בשקט, בנחת, בשלווה. בשובה ונחת יבשעון. זה לרפואה, זה לשלום בית. אחד בא אמר לי, הרב אשתי אמר לי, זהו, לא מתאים לה לחיות איתי, רוצה פירוד, רוצה זה. רוצה נעשה את זה יפה, נראה את זה יפה. תשאר בנחת. אתה אוהב אותה? כן, תשאר בנחת. חייך לה. מה את רוצה, אשתי היקרה? מה את רוצה? הכל טוב, תן לך מה שאת רוצה בחיים. רק שלך טוב. שובה ונחת, תאמין בשם. היא תתהפך, גם אם תתגרש, היא תחזור אליך, היא תרוץ אליך. תשאר בנחת. בשובה ונחת יבשעון. בהשקט בביתך יהיה גבורתכם. חרדת אדם ייתן מוקד. אני חושב לחרדות, פחדים, מתחים, מחשבות, דמיונות, מי הכירה, מי לא הכירה. זה המוקד שלך. עלית על מוקד, המוקד נגד טנקים, זה לא מוקד שלי. בלי חרדה. שם, אתה עושה רק טוב. אתה עושה רק טוב, לא עשת לי רע. זה חג החנוכה. בחושך, להדליק נר לרקוד לשם. מצוותם יש להשקע חמה. אני יורד עד אליך, אומר השם. למה אתה מעשר הצפחים? איפה שהתאומה, איפה ששם לא נכנסה השכינה, אני בא עד אליך. אני יורד אליך, אומר השם. אל תבוא אליי, אני בא אליך. לכן, הדליקו נרות בחצרות קודשך וקבעו להלל ולהודעה. מה זה הודעה, אומר השפת אמת? מה ההבדל בין הלל? הלל זה מה אני רואה טוב, אני זכיתי בחישגד, הילד שלי הביא פתק טוב מהבית ספר, אשתי אמרה לי, כן, בעלי מה שאתה רוצה, איפה נלך? זה הלל. מה זה הודעה? הוא אומר, מה שנראה לי רע, ואני מודה שזה טוב. נראה לי רע. אז אני מודה, זה טוב השם. זה טוב. אתה לא תעשה לי רע, השם. אף פעם לא תעשה לי רע, אתה אבא שלי. כאשר יסר איש את בנו, שם אלוהיך מישראל. חזק רבותיי. חזק באמונה, זה שווה לנו, זה לא רק כדאי, זה שווה. אם יעקב אבינו מקבל בשלוויה זוכה גם בחיים פה. הפסיד 22 שנה, שכינה לא מדברת איתו.
אתם יודעים מה זה שאדם לוקחים לו שכינה? זה לא... זה כמו שלוקחים היום רב, לוקחים לו את הספרים, לוקחים לו את הכל, זורקים אותו באיזה מגרש כדורגל 20 שנה. מה, זה דיכאון, איפה הספרים? רוצה ללמוד. לקחו לך שכינה, זה הדיכאון הכי גדול בחיים. שכינה, מה זה שכינה? שכינה זה כל מה רואה אלוקות, מבין את האלוקות, מבין... אין לו שכינה 22 שנה. היה מת! עד שבתחי רוח יעקב אביו. למה? קפץ עליו רוגזו. הרוגז, הרוגז. לכן, נלמד מאבותינו. גם הטעויות שלהם נלמד. בניסיונות שלנו, איך אומרים? במפלסים שלנו. לא ליפול ברוגז. לא ליפול בכעסים, לא ליפול במתיחות, בחרדות. הכל לטובתי. הכל יהיה טוב. הכל יסתדר. לא יחזיר לך הלוואה, שתרש אותך. נו, מה עם הלוואה? הוא יחזיר, הוא יחזיר, אמר יחזיר. הוא אמר, ראית, הוא לא מחזיר. מה אני אעשה לו? לא, עד כאן. הוא יחזיר, הוא יחזיר, אמר יחזיר. הכל בסדר. תשאר בשקט, ביתך, תראה אם אחד הוא יתקשר, בוא, יש לי כסף, בוא, כך. השם מבטיח לך. תפתח בי, אני אביא לך חסד. למה לא נאמין לשם? לא נאמין לשם? נאמין לו. בוא נאמין לשם, מה יכול להיות? אם אני אתרגז, זה לא יפתור את הבעיה הרי. אם אני לא אתרגז, השם מבטיח לי שיפתור את הבעיה. אז למה להתרגז? מה אתה מרוויח כשאתה מתרגז? אתה יכול להיות, תהיה ביזנס. אם אני נכנס לעצבות, למרירות, זה יפתור את הבעיה? זה רק יוכל להתעלם, גם את החיים הפסדתי. ואם אני לא אכנס לעצבות, העובד שלי רימה אותי, גנב אותי. ואני לא יכול לעשות לו כלום. אם אני נכנס לעצבות מרירות, אני אכלתי את הלב, הפסדתי את החיים, והבעיה לא תיפטר. הבעיה תחמיר, כי חרדת האדם ייתן מוקש. ואם אני אשאר שמח ושלב ונינוח, הבעיה תיפטר, וגם הרווחתי חיים. אז למה היצר עובד עלינו? למה? הוא כל כך חכם היצר הזה. מלך זקן וכסיל, כזה שכל יש לו, לקחת אותנו, נשים שכל, עושה אותנו כאלה מטומטמים. מה עבודה שלו, אומר הבא שלו, טוב? אומרים, זה רצען, זה נעל סנדלר, זה תופר. על פי העבודה שלו קוראים לאדם את השם שלו. איך קוראים ליצרה? מלך זקן וכסיל. מה זה כסיל? לוקח אותנו, עושה אותנו מטומטמים. תתעצבן, תכעס, תתעצב, תהיה בחרדות, תהיה בדאגות. אבל מה זה נותן לי? זה לא יפתור את הבעיה. אם אני לא יהיה בדאגות, ייפטר הבעיה. תבין איך עושה אותנו מטומטמים? כמה הוא רע. יוצרו קורא רע. יצר לב האדם רע. הוא רע. תעזוב אותי, תן לי שער שלב, ייפטר הבעיה. לא, אני לא אתן לך לשער שלב, לא רוצה שיפטר לך הבעיה. תשנא אותו, תריב אותו, תדבר עליו, תתכנס לחרדות, מתחים. תאכל את עצמך, איך היא אמרה לי ככה, איך היא פגעה בי, אשתי, 20 שנות נישואים, ככה, תגיד לי. שויטה שבעולם, תשאר בנחת, הכל ייפטר. הכל יסתדר. הכל יסתדר. זאת השם, חג החנוכה, קדוש ברוך הוא. יזריח עלינו את האור שלו, כי ישב בחושך, שם אור לי, שם יהיה האור שלנו. ילך אחרי אור השם בעזרת השם. היום אומר אלוהים, יהיה אור, יהיה לנו אור מתוך הבלבול. לכן יהי רצון, אמר רבי חנה בן עקשיא אומר, זה שבחושך.